נהגו יפה. למי שלא מכיר מה זה המפגש הזה, אז בגדול מי שמחוץ לתיקל כנראה לא מכיר, זה מפגש קבוצה של צוות הדאב-אופס פה בתיקל, ובדרך כלל זה משהו פנימי, אבל אני החלטתי שאת התוכן הזה אני חייב לשתף גם עם שאר הקהילה, ואנחנו הולכים בעצם לעבור פה עכשיו סשן שבו אני אציג טיפה איך אני עובד. אני למעשה נטשתי את העכבר לגמרי, חוץ מבשביל לבנות מצגות, כי אין מה לעשות, אבל בעצם בסשן הזה אני אראה לכם איך עם הזמן שייפתי ושייפתי ושייפתי ושייפתי, וזה עוד גם תהליך, כל פעם אני מוצא איזשהו כלי חדש ומגניב שמשפר לי את ה-workflow. לשיחה הזאת קראתי Rafify your workflow, זה בעצם איזשהו הומאז' לרפי, מי שפה מהצוות דאב-אופס מכיר. למי שלא מכיר, רפי הוא בחור שעזב תיקל לא מזמן, אבל הוא אגדה, שמו הולך לפניו, ואחרי שהוא עשה לנו איזושהי שיחה פנימית בתיקל והראה לי את הקונפיגורציה של האפים שלו, משהו בי נשבר, בקטע טוב, או רע, ואני החלטתי לנטוש את העכבר. אז בואו אני רגע אשתף את המסך, נלך פה ל-share screen. זה לא עם העכבר, זה מקלדת. ואנחנו הולכים רגע להיכנס פה לסליידס. ורגע אני אכנס פה ליוזר שלי בתיקל. אקאונט. כן, כל זה בעצם אני עושה עם המקלדת. אני עוד מעט אני אסביר לכם על כל הכלים שבהם אני משתמש. עכשיו רק אם תהיה דרך להעיף את הזומים למטה. מגניב. טוב. למה? אין פה טאב אחי. אין פה טאב. ואנחנו הולכים עכשיו להתחיל את זה. אז חבר'ה בבית, אתם רואים, אתם שומעים, אתם רואים את הכיתה, אתם רואים את המסך? מצוץ. מעולה, מצוין. טוב, אז בגדול באמת לשיחה הזאת, כמו שאמרתי, אני רציתי לקרוא Rafifying your shell. מי שלא מכיר אותי, אני אוראל פיכמן, אני מהנדס דאב-אופס פה בתיקל, אני גם מייקרוסופט סרטיפייד טריינר, חלק מהאנשים אמרו לי שזה מביך ולהוריד את זה. לא. אבל בסדר. אל תוריד. בסדר. וגם יש לי בלוג על טכנולוגיה, orelfichman.com, לינק מקוצר, fich.is/home. $40 עלה לי רק הדומיין. והמיילים שלי פה למטה, המייל המקצועי של תיקל וגם המייל זה, אתם רואים כמה דומיינים, כבר יש פה 2. אז היה פה קצת foreshadowing, אבל בגדול בואו ככה נעשה first things first לגבי השיחה הזו, סבבה? כי אני הרגשתי כשבניתי ככה את הטוק הזה, שיכול להיות שיש אנשים שירגישו שאני טיפה מתנשא, או טיפה מאוימים, כאילו, אתם לא עובדים מספיק נכון, אתם לא עובדים מספיק, לא יודע, וים, בסדר? ואני כזה, אבל... תגדיר. בעצם כל השיחה הזאת, בסופו של דבר, זה על איך שאני עובד, על איך שנוח לי לעבוד, על הכלים שאני מצאתי וקנפגתי לאיך שנוח לי. סבבה? מה שאני כל כך אוהב בשיחה הזאת, שכל אחד מכם יכול לקחת את זה למקום שהוא רוצה, וכל אחד מכם גם יכול לגנוב במרכאות ממני, כי הגונב מגנב פטור. Use at your own risk, בסדר? אם יש פה איזה משהו שאתם מריצים והרס לכם את ה-workstation, לא לוקח אחריות, בסדר? אנחנו יודעים איפה למצוא אותך, תהיה בטוח. אתם יודעים איפה למצוא אותי, I know where you live. ומה זה JJ חכה? אז JJ זה גם ממש לזה שבווים אתה נמצא באינסרט מוד ואתה שוכח, ואז אתה עושה JJ כדי לרדת למטה, אבל אתה מכניס JJ.
בואו נמשיך. היית עושה נקודתיים Q. אז על מה אנחנו הולכים לדבר? יש פה כמה כלים שרשמתי כאן, סבבה? שאיתם אני עובד, K-Monad, Sketchmouse, Warped, whatever. ובעצם הכנתי איזשהו קובץ MD שמקסימום אתם רוצים אני אשתף איתכם אחר כך, שבו בעצם יש לינקים לכל הפרויקטים האלה. אז אנחנו נתחיל מהכלי הראשון, שאני באמת עף עליו רצח, זה כלי שנקרא K-Monad. הכלי הזה בעצם מאפשר לכם ליצור מקרואים במקלדת, למפות מחדש מקשים, ליצור כל מיני שכבות על המקלדת, והמודיפייר הזה עושה ככה, המודיפייר הזה עושה ככה, ובואו אני אראה לכם למשל איך נראה קובץ קונפיגורציה של K-Monad, אוקיי? אנחנו נצא מפה רגע, ואנחנו נלך לטרמינל שלי, סיימתי. זהו, נגמר, אתם יכולים ללכת. ואנחנו נפתח פה את אחד מקבצי הקונפיגורציה, סבבה? טוב שנפל לו הסימן. אז זה למשל קובץ קונפיגורציה אמיר, זה קובץ קונפיגורציה למקלדת אחת ספציפית, במקרה הזה עשיתי את זה למקלדת המכנית שלי שעושה לכולם חור בראש, כולם כל הזמן מתלוננים על כמה שזה רועש, תתמודדו, ובגדול מה שאנחנו יכולים לראות פה זה שבהתחלה אני אומר לו סבבה, תסתכל בעצם אתה הולך את כל הקונפיגורציה הזאת להכיל על המקלדת שזה המזהה שלה, אוקיי, את המזהה הזה אפשר להוציא באמצעות קרבינר אלמנטס, למי שמכיר זה גם איזשהו כלי לרימאפינג של מקלדת וכל מיני קיצורי מקשים. פול פרו אני אומר אם לא הגדרתי איזשהו משהו מיוחד אז פשוט תיפול לשכבה האחרונה, אז אם אני עובד על איזושהי שכבה מסוימת ואין שם הגדרה למקש G אז תלך להגדרה למקש G שהשכבה הקודמת. עוד מעט אנחנו נבין מה זה שכבות ואתם תבינו מה זה אומר, ועל CMD אני מרשה ל-K-Monad להריץ פקודות של shell, זה יכול להיות מסוכן. אני עשיתי זה כי אני משתמש ביאביי שזה איזשהו מנהל חלונות, אבל זה בהחלט... יאביי? מה, יש i3 על זה? אין. עכשיו, יש לנו פה כמה בלוקים שחשוב שנכיר, מי שמכיר ליסט אז כנראה שהסינטקס פה ייראה לכם מוכר. דף SRC אנחנו בעצם כותבים פה איך המקלדת שלנו נראית, איזה מקשים יש, איפה הם נמצאים, למרות שזה לא משנה, אבל כן עדיף לשים אותם לפי הסדר הפיזי בשביל הנוחות שלכם. אתם יכולים לראות שיש לי פה, זה מקלדת של 60%, כאילו אין לי פה את ה-F'ים, יש לי escape, 1, 2, בסוף, בסדר? והקטע הבאמת מעניין, זה הקטע הזה של def alias. פה אני יכול להגדיר אליאסים, אוקיי? אז אני יכול להגיד למשל שיש אליאס שנקרא, בואו נגיד אליאס נקרא PP, בסדר? זה לא PP, זה play pause, אני יודע מה אתם חושבים. סבבה, והוא מריץ את הפקודה, בסופו של דבר SPT, שזה איזשהו CLI לספוטיפיי, PB זה פלייבק, מינוס מינוס טוגל, סבבה, הוא עושה פליי ופאוז, זה פשוט. ויש לי פה עוד מלא אליאסים שעוד מעט אנחנו נעבור עליהם מה הם עושים, ובעצם bread and butter של K-Monad זה כל הבלוקים של ה-layers, אוקיי? def layer, אני מגדיר פה בעצם כל מיני שכבות למקלדת שלי. אתם יכולים לראות שבשכבה הראשונה למשל זה השכבה הדפולטיבית, כשאני מתחיל את K-Monad זאת השכבה הראשונה. בשכבה הזאת אתם יכולים לראות שהכל הוא רגיל, חוץ מזה שהקאפסלוק הוא לא קאפסלוק, אוקיי? הוא מקרו שהוא אליאס שנקרא press arrows, סבבה? ואם אנחנו נעלה להגדרה פה, ההגדרה הזאת אומרת, סבבה? אם אני לוחץ על הקאפסלוק, זה עושה לי escape, סבבה? ומשחרר אותו תוך 150 מילי שניות. אם אני מחזיק אותו, זה עובר ללייר שנקרא arrows. ובלייר הזה, H, J, K ו-L הם בעצם שמאל למטה, למעלה וימינה. אוקיי? הכי פשוט שאני אראה לכם את זה, יש לי פה איזשהו כלי שנקרא Keycaster, אז אתם יכולים לראות פה מצד ימין את כל מה שאני מקליד, סבבה? זה יהיה לכם פשוט יותר נוח לעקוב, וכן, ואתם יכולים לראות שאני לוחץ עכשיו על קאפסלוק, לחצתי על קאפסלוק, ואתם יכולים לראות שמה שהוא קיבל,
אוקיי? קיימון נדרץ לי בעצם. ואם אני מחזיק עכשיו את הקאפסלוק, אתם לא תראו את זה פה כי זה לא שולח איזשהו קיסטרוק, אבל אני עושה HJ, K ו-L, סבבה? אתם יכולים לראות שזה חצים. אז אני יכול לעלות פה בהיסטוריה שלי, לרדת, סבבה? אני יכול ללכת קדימה ואחורה, סבבה? כן. אבל יש חצים שלמעלה ולמטה מקלדת, אבל יש זה 60%, אין. כאילו... כן. אז אם אנחנו עכשיו ניכנס חזרה בעצם לקובץ פה, אנחנו יכולים לראות שיש לי עוד אליאסים פה בזה, אז יש לי למשל YCYC, YRTT, כל אלה פקודות בעצם של יאביי שעשיתי, אוקיי? למשל YRTT זה יאביי רוטייט, אני מחליט איך קוראים לזה, כן? אבל רציתי שזה יהיה קצר, שזה לא יהיה מאוד ארוך הקובץ קונפיגורציה. אם אני אפתח פה למשל עכשיו פיינדר, למרות שפיינדר הוא לא מנואל לדעתי, כן, עשיתי שהוא לא יהיה מנואל, בואו נפתח פה נגיד, בואו נפתח את הקונסולה, סבבה, יש לי פה עכשיו שני חלונות, בסדר, אני רוצה להחליף את איך שהם, אני רוצה שמה שהם מימין יהיה משמאל, מה שהם משמאל יהיה מימין, פשוט מאוד, עושה פעמיים, קאפסלוק R, קאפסלוק R, זה שולח בעצם, מריץ את הפקודה שמוגדרת ב-YRTT, בלילות, אתה מוזמן לשאול את חברה שלי. יותר פשוט, למה לא יש 3 בלילות? כי אז הביאו לי מק. בבית אני משתמש ב-i3, יאבא אני מנסה לעשות אותו כמה שיותר i3. כי כן, i3 הוא באמת מאוד מאוד פאורפול. אז אתם יכולים לראות שכשאני לוחץ על קאפסלוק ו-R, זה בעצם הולך ומריץ את הפקודה, יאבא עם מינוס M ספייס, סבבה, מינוס רוטייט, 90 מעלות, סבבה? אם אני עושה קאפסלוק ו-W, זה עושה פוקוס על ה-Next או פוקוס על ה-First, אז אני עושה קאפסלוק W, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, אבל זה מעביר את הפוקוס בין החלונות, סבבה? אנחנו יכולים לסגור את זה. יש שאלות? שאלתי שמישהו יצא ממיוט? מגניב, נראה שאין שאלות. אני גם רוצה להראות לכם עוד משהו מגניב נגיד שעשיתי לפני יומיים, לא יודע אם אתם מכירים את זה שכשאתם עושים kubectl get ואז נגיד node, spots, whatever, ואתם רוצים לראות את זה כ-YAML, שאתם רוצים לראות את זה ב-white, אז אתם כותבים -o, white, -o, YAML. אני עצלן, כאילו. ולכן אני עשיתי למשל מקרו, אני על עברית או על אנגלית? רגע. סבבה. למה דידי לא עובד? אין קאפס. אני עשיתי שלמשל אם אני לוחץ על Shift, O ו-Y, זה כותב -o YAML, ואם אני עושה Shift, O ו-W, זה עושה -o Y. זה יכול להיות מה שבא לי, בסדר? אבל איך עשיתי את זה למשל? יצרתי layers, יצרתי שכבות, אז אם אנחנו נעשה פה עוד פעם נפתח תווים, אתם יכולים לראות שלמשל, אם נסתכל פה רגע בלייר 1, אתם יכולים לראות שאם אני לוחץ על Shift ימני, סבבה? חגי? אם אני לוחץ על Shift ימני, זה מוציא לפועל את האליאס שנקרא מקרוז, שמה שהוא עושה הוא פשוט אומר, היי, הלחיצה הבאה הולכת לקרות בלייר שנקרא מקרוז, במקרה גם לאליאס וגם ללייר קראתי אותו דבר, ואז אם אנחנו הולכים למקרוז, כל מה שיש לי פה כרגע זה את ה-O, כל שאר הדברים זה fall through, אבל אם לוחצים על O, אז זה עובר ל-FMT מקרוז, זה פורמט, ואם לוחצים על W זה OY, ואם לוחצים על Y זה OYAML. בסדר? זה שני קיסטרוקס פחות, חברים, efficiency! אל תשאל אותי שאלות קשות, בסדר? אז
בגדול, חברים, זה K-Monad. יש לכם שאלות לגבי הכלי הזה? מה כתוב שם בצהוב? מה זה יאקאי? מה? יאביי. יאביי, אני אעבור על זה. מה כתוב פה? כמה זמן לקח לפקודה האחרונה לרוץ? ובגלל שזה וים, אז כאילו זה נחשב זמן ריצה עד שהוא יוצא. אז הייתי בווים דקה ו10 שניות. מגניב. טוב, דיברנו... מה זה יאביי? אז רגע, אני אדבר על יאביי. אז דיברנו על K-Monad, בואו נדבר רגע על Catch Mouse. האמת ש-Catch Mouse זה משהו מעניין. היום מישהו פה בתיקל, נראה לי אחד מהפרוקמפיסטים, נכון? שאלתם אותי איך אני יכול להעביר את העכבר כאילו בין שני מוניטורים, כאילו, נראה לי מוטי, אתה אמרת לי? יכול להיות? כן. אז מוטי אמר לי, אני רוצה שכשאני אסתכל על מסך מסוים זה יעביר לי את העכבר למסך ההוא, כזה אין לי, אני מצטער. לא, זה משהו אחר. אנחנו לא הולכים לעשות את זה. יש רוחי חוץ. אבל בגדול, Catch Mouse מאפשר באמצעות קיצורי מקלדת, באמצעות איזשהו סיקוונס של הוטקיז, להעביר את העכבר למוניטור מסוים. כי מה הקטע? כשאני רוצה לעבור בין וורקספייסים עם המקלדת, סבבה? אני עושה את זה עם Command ו-L או H, סבבה? וזה הולך לעבור וורקספייסים במוניטור שעליו העכבר נמצא. עכשיו אם אני רוצה להעביר וורקספייסים במוניטור אחר, אני צריך להעביר אליו את העכבר. אז Catch Mouse מאפשר לעשות את זה, אצלי זה ממופה ל-Command Shift 1 ו-Command Shift 2, כרגע יש לי רק מסך אחד, בסדר, אבל אתם יכולים לראות, אני אזיז את זה נגיד לפה, אתם יכולים לראות שכשאני אעשה פה עכשיו Command Shift 1, זה ישים לי אותו פה באמצע, הוא כאילו עבר למוניטור מספר 1. כרגע יש לי רק את מוניטור מספר 1. זה פרויקט מאוד מאוד חמוד, סבבה? לינקים אגב לכל הריפוז והדפים והכל, יש פה ב-MD, אני אפיץ את זה אחר כך באופן קצת יותר מסודר. וזה Catch Mouse, אין יותר מדי מה להגיד עליו, זה הדבר היחיד שהוא עושה בעצם. Catch Mouse, בסדר? בואו נדבר על WorkD. WorkD זה אחד הכלים הכי מגניבים שיצא לי לגעת בו. כשאתם רואים אותי עושה ככה, ואתם אומרים, אאו, אפילפסיה, זה WorkD. סבבה, מה ש-WorkD מאפשר לנו לעשות, לשלוט בעכבר באמצעות המקלדת. עכשיו, יש לו כמה מצבים. יש לו את מצב, את ההינט מוד שאפשר להשתמש בו, שזה למשל, אני לוחץ על איזשהו סיקוונס של מקשים, במקרה שלי עשיתי את זה על Command Shift ו-S, ואז אני יכול לבחור איזשהו הינט, סבבה, לאן אני רוצה ללכת במסך. אני למשל רוצה ללכת לפינה הכי למעלה משמאל, אני עושה QQ. אתם יכולים לראות עכשיו את העכבר הירוק הקטן הזה, ואז אני יכול לזוז פה ב-HJKL, אני יכול לחזור ל-Int מוד, ואז ללכת נגיד פה, FT, הופה, can't catch me, סבבה, אני פה, אני שם, אני בכל העולם. בסדר? וזה הנורמל מוד שלו, אז אני יכול להיות ב-Hint מוד, נורמל מוד. יש סדר הגיוני שבו זה מסודר? כן, אז בגדול, by default זה משתמש בכל האלפאבית, ואז האינטים שלך הם מאוד מאוד קטנים. אני החלטתי שאני רוצה שהוא ישתמש רק ב-Q עד R ו-A עד F. אז אם אתה תשים לב, סליחה, ו-Q עד T, אני הרחבתי את זה באחד, Q עד T, לכל החמישייה הראשונה, ו-A עד G, סבבה? ואז אתה יכול לראות שהכי למעלה זה QQ, כי זה ההתחלה, ואז WQ, אבל באמצע זה WW, זה קצת כמו לוח הכפל, סבבה? אם תשים לב, QQ, WW, EE, RR, DP, אז לפי המקשים אתה בעצם... רגע, הוא לא סיים לדבר, חגי. כן. זה עכשיו החלק העליון של המסך. רגע, מה? אם אתה רוצה להגיד את החלק העליון של המסך, אתה יכול לעשות את זה בצורה אינטואיטיבית, כאילו בלי לזכור את כל המקומות האלה? אם אני רוצה את החלק העליון של המסך, האם אני יכול בצורה אינטואיטיבית? תתפלאו, אני לא זוכר בעל פה מה נמצא איפה בהינטים. שוקינג. האמת שזה באמת שוקינג, הייתם מצפים שאני אזכור, אבל אני לא זוכר. זה הרבה יותר קל ממה שאתם חושבים, כי זה לא שאני כאילו מסתכל על איפשהו וצריך למצוא. אני מסתכל איפה במסך אני רוצה שהעכבר יהיה.
פוף, יש לי הינט מול העיניים, אני לוחץ את המקשים, נקבע. נכון? זה הרבה יותר קל ממה שחושבים. יש לך פה מקשים מהדבק? כן? תגיד לי, אתה לא מותש בסוף העבודה? נולדתי מותש. אז זה ההינט. יש גם מצב שנקרא גריד מוד, אני לא כל כך משתמש בו, אבל בגדול זה מחלק את המסך שלכם ל4 חלקים, ואתם שולטים עם זה ב-UI, J ו-K. אז נגיד אני רוצה ללכת לחלק השמאלי העליון, זה U. ואז זה מחלק לי את זה עוד פעם, זה כאילו, זה כל פעם ברבע. רוצה ללכת למטה משמאל, J, למטה מימין, K. עד שאני מגיע למחוז חפצי, לא משתמש במוד הזה, הוא יותר מדי מסובך. זה לגבי WarpD. סבבה, WarpD, חברים, WarpD תומך גם, חברים, היית צריך להבין שהתגבור זה מאוד... אני שמח שיש תגובות, אבל כאילו, יש לי גם הפרעות קשב וריכוז. וגם הפרעות קצב וריקוד למי שטועה. אז בגדול, זה WarpD, אני אראה לכם את הקובץ קונפיגורציה שלו. אז אם אנחנו נלך פה ל-config, WarpD, נעשה פה vim ל-config. אתם יכולים לראות שיש פה איזשהו קובץ קונפיגורציה, אז אני למשל אמרתי שבשביל להיכנס למצב hint, אני לוחץ על מטה, שזה command, shift ו-s, סבבה? בשביל להיכנס לנורמל מוד, אני לוחץ מטה, שיפט ו-z, זה הנורמל מוד הרגיל, ואני, אם אני רוצה לעשות drag and drop, אגב לא הראיתי לכם את זה, אם אני רוצה לעשות drag and drop, אני יכול לעשות את זה עם v, סבבה? אז אם למשל אני רוצה עכשיו לסמן פה, אני אלך לפה, אני רוצה לסמן את כל הטקסט הזה, לוחץ על v, יורד למטה, זה מסמן, ואז אני יכול גם ללחוץ עכשיו y כדי לעשות copy and exit. יצאתי מקמונד, יצאתי מ-WarpD, אבל אם אני אלך פה רגע לווים, אני אלך פה למטה, ואני אעשה פה paste, אתם יכולים לראות שזה העתיק לי את הדברים האלה. אז לחצתי Y, זה המכה שאני אמרתי, אני אמרתי במקור זה C לקופי, אבל אני אמרתי V מתחיל, לא, V מתחיל את הדרג אנד דרופ, אם אני לוחץ עוד פעם V זה פשוט מפסיק את הדרג אנד דרופ, אבל אם אני לוחץ Y זה מעתיק ואז מפסיק את הדרג אנד דרופ, זה מעתיק את הסימנטים ואז מפסיק את הדרג אנד דרופ. אם אני רוצה להיכנס מנורמל מוד להינט מוד, חבל שאני עוד פעם אסתבך עם הזה, אני יכול פשוט ללחוץ S. סבבה? לא צריך עכשיו פיכי סטייל. סבבה? קורסר קולור, רציתי שזה יהיה בצבע ירוק, קורסר סייז, אני יכול להגדיל את החמודי הזה, אבל זה הסוויט ספוט שלי. מה? מה? כן. נו. אז אתה יכול? אתה יכול. הנה. האמת שכן, מצלמה על המקלדת זה יכול להיות נחמד. חבל לי שהקיקסטר לא מצליח לראות כאילו, הוא לא קולט את הקיסטרוקס כשאני עם ה-WarpD, אבל בגדול אני פשוט עושה HJKL, VW, VY וכו'. סבבה איתן, אני ארים את המקלדת ונראה ש... אפשר לפתוח את המצלמה. טוב, רגע. מה? אפשר לשים את הזום בטלפון, אתם, נראה לי קשה, מישהו רוצה לעמוד פה ולהחזיק טלפון מעל המקלדת שלי בי מי גסט, אבל לא נראה לי שמישהו רוצה. זהו, מלא... מה? מה שהוא אמר. אני לפסוסים, מגניב. שאלות לגבי WarpD. לא תתקין לבד, אתה DevOps. אגב, הוא גם תומך במספר מסכים, אז למשל אני עשיתי שאם אני לוחץ על ספייס, אז יש לי הינט באמצע של כל מסך, במקרה הזה שוב יש לי רק מסך אחד, אבל אז אני יכול למשל ללחוץ J, וזה עובר לי למסך הזה. עוד פעם לעבור מסך, נגיד המסך הבא זה K, עובר למסך ההוא. זהו. יש איזה כלי שעושה סנאפשוט לפני כל השינויים האלה? לא, אני חי על הקצה. אין סנאפשוטים. אין סנאפשוטים, אחי, you only live once. מה, אני אגיד לך מה כן יש לי, גיט ריפוזיטורי.
מגניב. אז אם סיימנו פה עם וורפדי, בואו נתעסק עכשיו עם Surfing Keys. Surfing Keys זה איזשהו קרום אקסטנשן שרפי הכיר לי, שמאפשר לשלוט בדפדפן באמצעות Key Bindings שהם מאוד מאוד דומים לווים. סבבה? אז אני יכול למשל ללכת בואו נלך לגוגל.com, סבבה? ואני רוצה לחפש פה נגיד, אתם יכולים לראות שלחצתי על I, אז למשל הוא, נראה לכם עוד פעם, לחצתי על I, הוא מראה לי הינטים בדפדפן על כל מה שהוא מזהה כטקסט בוקסס, סבבה? לחץ פה על A, נכנס לי, לא, אז I זה רק לאינסרט, ללינקים אני לוחץ על F. ואז למשל אני רוצה ללחוץ על הפרופיל שלי, זה למעלה מימין זה G, סבבה? לחץ. בסדר, אני רוצה ללחוץ על 9 נקודות האלה ליד F, סבבה? עוד משהו מגניב, אגב, הוא ידע את זה, הוא ידע את זה. מה? מה ידעתי? שאנשים חפשו את ההקבעה. שילמים טיקטוקים בשביל... אין עכבר. אני רוצה לדעת האם נשאר לך מקום בזיכרון, הכתובת של הבית, והאם אתה יודע איפה לחזור בסוף היום. הכל במקצר לינקים הכתובות. אגב, משהו שלא הראיתי לכם בוורפדי, אפשר גם לגלול עם וורפדי. בסדר, אז אני יכול ללכת לפה, ובמקור זה E ו-R, אני עשיתי את זה E ו-D. אני גולל פה, E ו-D, E ו-D. סבבה? חייב. אז בואו נלך פה לגוגל, סבבה, ואני רוצה לחפש למשל Surfing Keys. סבבה? הופה, אני רואה פה את כל הזה, אני יכול ללחוץ, אני יכול לראות את כל ההינטים פה. ביקרתי בכולם. אני יכול ללכת לפה, סבבה, ואני מסתכל על זה. אגב, ב-Chrome Web Store, Surfing Keys לא עובד, אז אני משתמש בוורפדי, סבבה? אז בואו נסגור את זה. אני כן רוצה שנלך ל-Surfing Keys הדף. ואנחנו יכולים לראות בעצם את הדף של את ה-GitHub repository של Surfing Keys, אנחנו יכולים לראות פה מדריכים, אני הולך לעשות כל מיני דברים, אני יכול ללחוץ פה על דברים. מה אם אני רוצה עכשיו להעתיק משהו? ללכת עם וורפדי ועכשיו להתחיל לסמן, V ו-Y וזה, זה מעצבן, ולכן Surfing Keys מאפשר לי גם להיכנס פה לאיזשהו visual mode. אני יכול לעשות פה V, הוא מראה לי הינטים על לאן אני רוצה להיכנס בטקסט, סבבה? אז בואו נבחר למשל, אני רוצה לחפש את insert mode. רגע, אני רוצה לחפש את insert mode, אני אעשה פה V, אני יכול לראות ש-insert mode זה ההינט QS, סבבה? לחץ פה QS, נכנס ל-visual mode, סבבה? אבל כרגע ה-visual mode הזה הוא רק visual mode שזז, זה לא בדיוק כמו ה-visual mode של V. אז אני יכול עוד פעם visual mode, ועכשיו הוא מסמן. אני יכול לעשות פה דולר, שזה מי שמכיר וים זה לך לסוף השורה, ויאנק, Y, העתק. ואני אפילו לא חייב עכשיו ללכת ישירות לגוגל בשביל לעשות את זה, אני פשוט יכול לעשות SG, זה search with Google, וזה מחפש לי את insert mode בגוגל. אותו דבר יש גם SS, שזה search with stack overflow, סבבה, SD, DuckDuckGo, יש כל מיני, SS זה בהחלט עוד משהו שאנחנו לא נדבר עליו כרגע, אופיר. אתה אומר אני צריך את זה. אולי אני יכול לדבר... כן, גם פה במלטק. יש לי שאלה, אין לך אפשרות לעשות קופי בריינג'? למשל מפינה שמאלית עליונה בהינט, מפינה ימנית תחתונה בהינט? אז שאלה מעולה. רגע חברים, אני אחזור על זה למקרה שהאנשים בבית לא שמעו. האם אני יכול לעשות בעצם קופי מפינה מסוימת באינט לפינה אחרת באינט? אתה מדבר בסרפינג קיז? אז בגדול אני יכול ללכת פה למשל לאיזשהו זה, להיכנס לוויז'ואל מוד, ואני יכול לסמן כמה שורות, זה לא... אני יורד פה למטה.
חגי תשב. לא, אבל אם יש לך הינטים, יש לך הינט בפינה אחת שזה AA, בפינה תחתונה AQ, אוקיי. תגיד לו מפינה AA עד AQ, אז כן, אז בגדול, שאלה מעניינת, איך אני יכול בעצם, אנחנו חוזרים אחורה ל-WorkD, אבל בגדול היום היה לי את זה, היום הייתי צריך להתמודד עם זה, אז נגיד אני רוצה ללכת עכשיו מ-QW, שזה פה, אני רוצה לסמן עד נקודה אחרת, אוקיי? אז אני יכול ללחוץ פה V, ואז S כדי להיכנס לנורמל מוד, ו-TD. למשל, הלכתי לפה, לנקודה הזאת. סבבה? וזה עובר. אני יכול להראות לכם את זה גם למשל, איפה אני משתמש בזה בדרך כלל, כשאני רוצה לצלם רק חלק מסוים מהמסך, אז אצלי אני עשיתי שהקיצור, זה קיצור, זה כאילו, זה פונקציה נייטיב של Mac, הקיצור שלי אני רק מבאס אותי הכחול, אז רק לחצתי פה. אני עשיתי שאני בשביל לצלם את המסך, אני עושה Command, Option, Shift ו-P. סליחה, Command, Control, Shift ו-P. כן, זה היה, זה by default 4. אני מכיר פליימשוט, יש לי בלינוקס, אבל פה לא סיבה לפליימשוט. ואני רוצה למשל עכשיו ללכת, אוקיי? למקום מסוים, אז אני יכול, אחרי שכבר נכנסתי למצב הזה של זה, אני לא יודע אם אתם רואים שכאילו יש לי פה משהו שמלווה את הירוק, כן? סבבה? אז אני יכול למשל ללחוץ V, סבבה? S, ללכת פה ל-QR, והנה אתם יכולים לראות, אני יכול להזיז את זה לאן שבא לי. ואז אני יכול לעזוב, אז אני לוחץ עוד פעם על V, ושמעתם את הצליל הזה? ואנחנו יכולים לראות בקליפבורד שלי, לא יכולים לראות בקליפבורד שלי, כי הוא כנראה לא עובד, אני צריך לצאת מהזה, סליחה, לצאת מ-WorkD, והקליפבורד שלי אתם יכולים לראות, זה מאוד קטן, אבל אתם יכולים לראות שיש שם תמונה עכשיו. זה מה שצילמנו. מה? איך? קליפבורד זה CopyQ, זה קליפבורד שנקרא CopyQ, אני אדבר עליו לא יותר מדי בהרחבה, אבל... Surfing Keys מאפשר לכם לעשות קוסטומיזציה מטורפת, אתם יכולים לכתוב את הקונפיגורציה שלו באמצעות JavaScript, אז אם למשל אני אעשה פה סמיקולון E, זה פותח את ההגדרות, אני יכול ללכת פה למטה, ואתם יכולים לראות שלמשל אני עשיתי משהו שאומר, נגיד, אחת מהקונפיגורציות שלי, אני עובד הרבה עם הסלק, אני רוצה לעבור בין צ'אטים. עכשיו, לפני שגיליתי את ה-WorkD, אני הייתי צריך לעשות טאב, עד שזה היה עושה פוקוס על הסייד פן איפה שהקונטקטים, ואז הייתי צריך לעשות למעלה למטה. אז אני עשיתי בעצם איזשהו סניפט שאומר, באתר של סלק, סבבה? אם אני לוחץ על סמיקולון A, סבבה? תעשה פוקוס לאובייקט הזה. במקרה הזה אני הלכתי והסתכלתי בסורס קוד והכל, וזה האובייקט של הסייד קונטקט. סבבה? הייתי מראה לכם את זה, אבל עכשיו זה לעבור פרופיל בכרום, כי אני כרגע על הפרופיל הפרטי, אז... אז שיקרת. אתם מאמינים לי? זה תופס לסלק שהוא באפליקציה או לסלק של הדפדפן? אז לסלק של הדפדפן, אני השתמשתי עד לא מזמן בפרדי למי שמכיר, זה מאגד את כל המסג'ינג אפס, ואז הייתה כנראה איזושהי דרמה מול הליד דיבלופר, ביום אחד כל הפרויקט הזה פשוט התנדף, הם מחקו את האתר, הם מחקו את הגיטאב, הם מחקו כל אזכור לפרויקט הזה מכל מקום, הזיה, התנדף פשוט. כן, לא, זה פרויקט אופן סורס, אין פשוט רגע. יש לך הזדמנות ליצור אותו מחדש כמי שכתב... אתה מחמיא לי, אבל... פה בקווירי סלקטור אתה בוחר את האלמנט הראשון, לא של 0, אבל עם אקספט אתה יכול לתפוס אלמנטים שונים בכתב. אז מה שאני עושה, אני תופס בעצם את הקונטיינר של הקונטקט של השיחה הנוכחית, מה שמסומן בכחול כאילו. אבל נכון, זו הבחנה נהדרת. עוד משהו מגניב, אני לא יודע למה הוא, כאילו אני לא יודע אם הוא כל כך שימושי, אבל שסרפינג קיז מאפשר לנו, יש להם מרקדאון פריוויואר בילט אין, אז אם אני אלך למשל למרקדאון שיצרתי, זה המרקדאון של רפיפייר וורקפלואו, אני אעתיק פה את הכל, ואני אעשה פה סמיקולון PM, זה לוקח את מה שהעתקתי,
מתייחס לזה כמרקדאון ועושה לי פריוויו. סבבה? זה מגניב. שאלות? מגניב. וואו, אנחנו לא הספקנו אפילו לעשות חצי. אני אומר לאופיר כזה, כן, אני אומר לאופיר כזה, מה? לא נגמר הזמן. אני פשוט אומר לאופיר, וואי, אני לא יודע איך אני אמלא את הזמן וזה, ואני פשוט עושה underestimating לכמה שאני חופר. בואו נדבר על וים. אז אני בעצם משתמש בנאו-וים, סבבה? נאו-וים זה איזשהו פורק של וים שהוא סופר דופר הרבה יותר מגניב, אפשר לקנפג אותו עם לואה וליצור כל מיני דברים שהם יותר מתקדמים מווים. ואני התחלתי לעבוד עם וים בגלל השיחה של רפי, שרפי עשה לנו, אני גם משתמש בעיקר בקונפיגורציה שלו, כן בניתי קצת מעליה, אבל הוא עשה משהו מטורף, עשה איזו ארכיטקטורה פסיכית עם make file ודברים מטורפים. אני לא יודע אם ראיתם, הווים שלי לא נראה כמו וים, וכל זה תודות לרפי. אני מקווה שרפי פה אגב, אני הזמנתי אותו כאורח של כבוד, הוא לא פה, הוא לא עלה. אתה סובל אותו ככה. הוא האיידול שלי. בקיצור, אז אתם יכולים לראות שממש בווים שלי יש פה טרמינל למטה, יש לי פה סינטקס היילייטינג, יש לי פה איזשהו טריוויו שאני יכול לפתוח והכל. אין הרבה יותר מדי מה להגיד על זה. כן שמתי לכם פה לינק לקונפיגורציה של רפי. דילגת על ביטוויידן. על מה? על ביטוורדן? אז בגדול, אני אחזור לזה רגע עוד שנייה. אתם יכולים להסתכל פה על כל הקונפיגורציה של רפי, יש לו פה דוקומנטציה על כל הפלאגינים שהוא משתמש בהם, והוא גם כתב כמה פלאגינים בעצמו, ויש פה דברים מטורפים, באמת, כאילו, זה גאונות היסטרית. מטורפים. מטורפים! גדול. מגניב. טוב, חברים, אתנחתא קומית או שאתם רוצים להמשיך? קומית. אני הראיתי את הווים. זה הווים. אחר כך, בהמשך. רגע, זה וים או נאו-וים? זה נאו-וים. אני אומר וים, אבל בפועל זה נאו-וים. אני גם עשיתי אליאס. אם אנחנו נסתכל על האליאס, יש לי אליאס שנקרא VI, זה נאו-וים. יש לי אליאס שנקרא וים, זה נאו-וים. Everything is נאו-וים, חברים. מגניב. בואו נצא מזה. קול. מה עוד אנחנו יכולים להראות? אז אמרתם שדילגתי באמת על ביטוורדן, זה היה די בכוונה, פשוט כי אני רוצה לרוץ עם החומר. בגדול ביטוורדן זה המנהל סיסמאות שאני משתמש בו, והוא בעצם מאפשר לאחסן סיסמאות בענן, זה מוגן על ידי איזושהי סיסמה, יש לזה תוסף לכרום, יש לזה אפליקציה, יש לזה אפילו CLI, כתבתי איזשהו helper סקריפט שאני יכול לשלוף באמצעותו מה-CLI סיסמאות. אוקיי, סבבה, אז אתה יכול להמשיך, סבבה. לא חייב להתעכב על זה. מה לא עשיתי? סבבה, אמרת שזה password manager, אז לא חייב להתעכב על זה. כן, לא, זהו. ראינו את זה בפעולה, אתה השתמשת בזה לעשות לוגין והכל. בדיוק. אז דיברנו על נאו-וים, הומברו, גם אין יותר מדי מה לדבר על זה, זה בעצם איזשהו package manager ל-Mac OS, איתו רוב הדברים שהתקנתי אותם עם הומברו, כמו שיש לכם בלינוקס apt, סבבה, apt-get, install, remove, whatever, ברו, ב-Mac OS אין כזה package manager, יש את ה-Apple Store, ואפל עם כל הכבוד כאילו צריך להירשם בשביל ה-Apple Store, וזה קצת מבאס. באמצעות הומברו אפשר להוריד באמת את רוב הכלים שדיברנו עליהם. מאוחר יותר פה איך קוראים לזה, במרקדאון, יהיה פה גם כזה הסברים על איך להתקין דברים מסוימים. בואו נמשיך ונדבר עכשיו על משהו שנקרא BlueUtil. BlueUtil זה כלי שאני משתמש בו כדי לשלוט על בלוטוס מהטרמינל. סבבה? כן, בלוטוס. אז אם אני אלך לפה, אני יכול לעשות למשל BlueUtil -inquiry, סבבה? ועכשיו הוא הולך וסורק את כל מה שמסביב. עכשיו, במקרה הכינותי מראש, סבבה? באדיבות ניסי מוסרי,
תודה ניסים. כן, שלא יגידו שהוא לא מועיל. זה רמקול, אני רוצה להראות לכם איך אני מתחבר לרמקול, בתקווה שזה לא יהיה בווליום היסטרי, כי זה קרה בבוקר כשבדקתי שהכל פה טכנית עובד, ואיתי היה פה, והוא מסתכל עליי במבט רצח בעיניים, אז בואו נפתח פה את הרמקול. נעשה מצב פיירינג, לחיצה קצרה, מגניב, נכנס למצב פיירינג, אנחנו נעשה רגע ריסטארט פה לבלוטי, לפעמים לוקח לזה הרבה זמן לסרוק, מה שתוקע את זה זה שדווייסים לא אומרים להם מה ההוסט ניים שלו, סבבה, ואז כן, זה לא זה, חכה רגע שהוא יסיים. אני לא חושב, כאילו אתה יכול לעשות פאר עם זה, אני לא יודע אם הייתי קורא לי לעשות פארינג עם משהו לפרוץ, אבל כן. טוב, עדיין מצב פארינג, כרגע שזה יסיים, לוקח לזה זמן, אולי בינתיים כדאי שנמשיך, סתם שלא נבזבז את הזמן. לא, נחזור לזה אחר כך, הוא יראה לנו את המקים של כל הבלוטוסים שבאזור, ואז אנחנו נוכל להתחבר. בואו נמשיך ונדבר על זוקסייד. זוקסייד זה אחד הדברים האהובים עליי, זה CD על סטרואידים. זו פקודה CD, אתם מכירים אותה, אני רוצה לעבור ל-Change Director, אני רוצה לעבור לאיזושהי תיקייה אחרת, סבבה? זוקסייד מאפשר לעשות את זה לכל מקום, מכל מקום. אנחנו יכולים לתת שמות חלקיים, אנחנו יכולים... בואו אני אראה לכם, סבבה? אני אפתח פה רגע טאב חדש, בואו נעביר אותו רגע פה שמאלה. ואני למשל רוצה ללכת לתיקייה בדוט פיילס שלי, אוקיי? לאיפה שנמצאות כל הקבצי קונפיגורציה שלי, לתיקייה שיש בה את הקבצי קונפיגורציה של Kmonad, סבבה? אם הייתי משתמש ב-CD רגיל, הייתי צריך לעשות CD home directory /dev/personal/dot-files/Kmonad, אפילו לא, common, Kmonad, סבבה? נעשה scratch that, ואני יכול מאוד בפשטות להגיד לו פשוט, אני עשיתי אליאס, סבבה, ל-CD, אבל בואו נעשה את זה בלי האליאס, סבבה, ל-executable קוראים Z, אני אומר לו Z, לך תחת תיקיית common, אני אומר לו קום, הוא בסופו של דבר ינסה להשלים לבד מה אני מתכוון, אני אומר לו תחת קום כמו, בסדר, תיקייה שמכילה כמו, תחת תיקייה שמכילה קום, עושה פה Enter ואתם יכולים לראות שזה עבר לי לאותה תיקייה, ולא הייתי צריך להקליד את כל הדבר הארוך הזה. הוא לומד, יש לו איזה עץ, לא דיפנדנסי, זה איזשהו עץ של רנקינגס כאלה לכל הלוקיישנים. מה? סורס של אוטו-קומפליט לאז'ור CLI. זה פשוט, זה בקרב, ואני מריץ את זה מאחורי הקלעים. אז הוא ילך לאחת מהם. אז הנה למשל, למה עשיתי קום כמו? כי אם אני אעשה עכשיו זי כמו, הוא הולך לתיקייה אחרת, dev external kmonad. זה לא לאן שאני רוצה ללכת. אבל אם אני עכשיו אומר לו עוד פעם זי כמו, הוא ילך לאחד אחר. זה למה אני אמרתי לו קום כמו, לך תחת common, כי ה-kmonad שהוא הלך אליו קודם, אין פה קום, תחת dev external. את זה אני לא מכיר, אין פה פוינטר. אולי בזש. אני משתמש בדבש. טוב. אגב, 90% מהסיבה שאני לא עובד עם עכבר זה כדי להגיד שאני לא עובד עם עכבר, כן? שיהיה ברור. היום הולדת שלי היה לפני פחות מחודש, אתה פספסת את ההזדמנות. טוב. אגב, זה מאוד דומה לאינדקס. אז נכון. מה? אז... מה? מי? מה? מה? אינדקסינג, כן, יש פה איזשהו מנגנון של אינדקסינג, זה נכון. שאלות חברים בינתיים? איך נראות? הנה, סבבה, אז הבלוטוס סיים פה, הרמקול יצא ממצב פארינג, אז אנחנו נכניס אותו חזרה, כן, אבל אנחנו כבר יודעים מה המק שלו,
אז בואו נחפש פה, הנה זה הסאונד קור, סבבה? אנחנו נלך פה אחורה, נעתיק את ה-make address שלו, סבבה? ועכשיו אני יכול להגיד לו blue util מינוס connect, וכתובת make, message for me, ובואו נשמע את זה מתחבר. שמעתם את זה? מגניב. טוב, אנחנו רואים שיש פה איזשהו connection request, בואו נעשה איזשהו connect. יש פה אנזק request. אנזק request. עוד מעט אני אראה לכם גם איך אני אשתמש בספוטיפיי. כן, נכון מאוד, תצילו, אוקיי, מגניב. הכל סבבה? אנחנו בסדר. מה הסיוט הכי גדול של פיחי? שנתנתק לו המקלדת. טוב, מגניב. אז סיימנו עם הבלו יוטיל, כרגע אנחנו ממשיכים, אני אראה לכם אחר כך, אנחנו נגן מפה מוזיקה דרך הספוטיפיי. דיברנו על זוקסייד, בואו נדבר על FZF. FZF, Fuzzy Finder לטרמינל, משהו באמת מאוד מאוד מגניב. הוא מאפשר לנו בעצם למצוא קבצים באמצעות חיפוש סוג של מזכיר מאוד גרפ כזה, סבבה? הוא מאפשר לנו להסתכל על ההיסטוריה שלנו, אוקיי? אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. מה? קיוב זה, נכון, קיוב KTX וקיוב NS, שזה שני סקריפטים שמאפשרים לעבור בין קונטקסטים ובין ניימספייסים בקוברנטיס באופן מאוד מאוד קל, הם משתמשים ב-FZF, אוקיי? אני יכול לראות לכם דוגמה איך זה נראה, אז למשל KTX, נסתכל פה על כל הקונטקסטים שיש לי, של הקוברנטיס. בגלל שאני לא מחובר לאיזשהו קלאסטר של קוברנטיס כרגע, אני לא אוכל לעשות KNS, אני אנסה לעשות את זה וזה ייתקע, כי הוא מנסה לשלוף את הניימספייסים מקלאסטר שהוא לא מצליח להתחבר אליו. אבל אחד הדברים המגניבים ב-FZF, שאנחנו יכולים בעצם לקשר אותו עם עוד דברים אחרים. אז בואו נלך למשל על איזשהו סקריפט שאני כתבתי. סקריפט שנקרא KMREL, סבבה, זה כמונד רילוד, כמונד רילוד. ובתכלס מה שהסקריפט הזה עושה, סבבה, הוא הולך ומסתכל איפה כל האג'נטים של הכמונד שלי, אנחנו עוד מעט נדבר על אג'נטים של LaunchD והכל. הוא הולך והוא בעצם מביא לי את כולם תחת ה-FZF, נותן לי לבחור אחד, ואז הוא עושה ריסטארט לקונפיגורציה, הוא טוען אותה מחדש למקלדת הספציפית הזאת. אז תראו שאם אני מריץ KMREL, סבבה, אני הולך לכבות פה את הקילוגר, שלא תראו את הסיסמה שלי, בסדר? מה נסגר? אולי אני אעזרי? אין קפסלוק. קפסלוק היסטוריה, אוקיי, זה אצלי, סבבה? אז אתם יכולים לראות עכשיו שבאמצעות למשל קונטרול K וקונטרול J, אוקיי, היה פה איזה באג, קונטרול J וקונטרול K אני יכול לעלות, גם עם חצים, סבבה? ואני למשל רוצה עכשיו את הקונפיגורציה של המקלדת הנוכחית שלי לרסט. זה פה Enter, כאילו, לא לרסט, לטעון מחדש. וטענתי, כאילו, אתם לא תראו פה כלום, לא שיניתי שום דבר, כן, אבל טענתי. FZF מאוד מגניב, כאילו אני יכול לעשות פה למשל LL, סבבה, ואז להגיד, לעשות את זה פייפ נגיד ל-FZF, אני רואה את זה פה ב-FZF, אני יכול לבחור את זה, ואני יכול ליצור סקריפט שבעצם יעשה משהו עם המידע הזה, כמו שעשיתי ב-KMREL, סבבה? אתם רוצים להעיף מבט קצת יותר מעמיק ב-KMREL, אתם רוצים להמשיך, כאילו יש לנו הרבה דברים לעבוד עליהם, אבל... מה ה-FZF בעצמו נותן? ה-FZF בעצמו נותן לך בעצם את היכולת לבחור מתוך הרשימה הזאת. בתכלס, FZF כשלעצמו, אם אני אעשה פה... זה Fuzzy File Finder. סבבה? אתה יכול לראות שעכשיו עשיתי סתם FZF, הוא מראה לי את כל הקבצים שלי. תחת הום זה היה מאוד לא חכם לעשות את זה, אבל אם אני אלך למשל סבבה, ואני אעשה פה FZF, אז הוא מראה לי את כל מה שנמצא תחת dev, ואני יכול למצוא איזשהו קובץ. אוקיי, אז אני למשל יכול ללכת
קובץ שנקרא sapi-server.py. הנה, הוא מוצא אותו. כן, חזק. חזק. שאלות לגבי FCF? מגניב. טוב, בואו נדבר עכשיו טיפה יותר על הטרמינל עצמו, איך הטרמינל שלי נראה כמו שהוא נראה, מה הקיצורים הקשים שלי בטרמינל פה. אני משתמש בטרמינל שנקרא קיטי, אוקיי? מה? בשביל מה את העכבר? להרוויח? להבריח, כן, להבריח את העכבר, נכון, קיטי, לא חשבתי על זה, וואי, נתן. זה האמת שזה גאון. אני משתמש בקיטי כדי להבריח את העכבר. זה איזשהו טרמינל אמולטור שמאפשר לכם בעצם באמת, הוא סקריפטבל, הוא אקסטנסיבל, הוא מודולרי, אפשר להוסיף אליו, להוריד ממנו, יש לו כל מיני דברים שנקראים קיטנס, חתלתולים, זה תוכנות שכתובות בפייתון ואפשר לעשות כל מיני דברים. אז למשל יש קיטן שנקרא themes, סבבה? והוא מאפשר לי לבחור איזשהו theme לקיטי. סבבה? כן. אז אני למשל אבחר את זה, זהו, אני אעשה do not modify, לא, אני רוצה שזה יהיה רק לעכשיו, אז P, סבבה? נראה לי שזה השתנה, לא יודע. יש, בוא נלך ל-downloads, אני אעשה cd down, סבבה? אני רוצה להגיד פה למשל קיטי פלוס קיטן, יש קיטן שנקרא iCat, והוא מאפשר לי לראות תמונות בטרמינל. במקרה הכינותי מראש יש לי פה תמונה של טימי, טימי למי שלא מכיר זה הקמע של תיקל, טימי התמנון, נעשה פה זה, ואנחנו יכולים לראות את טימי התמנון בטרמינל. סימולציה של פקודה, טימי, סבבה? עוד משהו מעניין, יש לי פקודה שנקראת SL, זה למקרה שאתם מתבלבלים ב-LS, זה פשוט רכבת בטרמינל. סבבה? זהו. קיטי בעצם, חברים, אופיר! תודה, אני ממשיך. אז קיטי בגדול אנחנו יכולים לשנות בו כל מיני הגדרות בקובץ קונפיגורציה שלו, אז אנחנו יכולים לעשות טובים, config, kitty.conf, יש בו כל מיני דברים, אנחנו יכולים לשנות את הגודל של דברים ואת הצבע של דברים ואת המקשים, ושוב, הוא מודולרי, אנחנו יכולים להוסיף קיטנס משל עצמנו, למשל, אוקיי, יש פה, אני סתם אעשה לדוגמה, את הלינק לזה שלי, אוקיי? יש פה קיטן, סבבה, לא זוכר מה השם שלו, שאם אני לוחץ Command Shift E, הוא מסתכל, הוא מחפש URLים בכל הטרמינל, והוא נותן לי הינטים. אתם יכולים לראות שכרגע יש לי רק הינט אחד, למטה בירוק, אחד, לידרלי קוראים להינט הזה אחד, זה לפי מספרים, סבבה? ואם אני לחץ אחד, הוא הולך ופותח את הלינק הזה. סבבה? הבית של פיחי. Welcome to my website. ביי. יש עוד אחד, אם אתם רוצים למשל להגיד, וואו, I am so happy, ואתם רוצים להוסיף אימוג'י, Command Shift U, סבבה, חפש פה happy, רגע, לפי name, אז נעשה פה F2, happy, סבבה, יש לנו happy person raising one hand, טאדם, סבבה, זהו. זה לגבי קיטי, סבבה, אני משתמש פה בבאש, כמו שאתם יכולים לראות הבאש שלי נראה מאוד מסיבי, יש פה כל מיני מידע, יש לנו פה איפה אני נמצא וזה נראה מאוד מגניב עם צבעים והכל. השגתי את זה באמצעות מנגנון שנקרא OhmyPosh, מי שעובד פה עם זה שמכיר את OhmyZesh, אז OhmyPosh זה לבאש ופאורשל, סליחה? מה זה פאורשל? ו-OhmyPosh מאפשר לי בעצם, זה איזשהו מנוע לקסטומיזיישן של השל, מאוד מאוד ממליץ, מי שמשתמש בבאש. הבנתי שיש גם משהו שנקרא בשית, לא יצא לי... גם OhmyBash. OhmyBash אני לא מכיר,
יש מלא, בסדר? תחפשו פשוט customization engine for bash, הכל יהיה בסדר. אתם יכולים לראות שגם בבאש אגב, אני שולט כאילו זה vim, סבבה? אתם יכולים לראות שיש לי פה insert mode ו-command mode, לראות זה משתנה מ-ins ל-cmd, סבבה? בקומנט בעצם כל ה-keystroke שלי הם נקודות, סבבה? J זה למעלה, J זה למטה, K זה למעלה, סבבה? L ו-H זה שמאלה ימינה. ב-insert mode אני ממש מכניס, סבבה? אני רוצה למשל לעשות פה, למחוק את כל המילה הזאת, D-I-W, לא יודע למה זה לא עובד לי, אני יודע למה זה לא עובד לי, כי שיניתי ממש היום באינפוט RC, שזה הקובץ קונפיגורציה של, וואו, טוב, אני נכנס פה יותר מדי. בגדול באש משתמש בספרייה שנקראת GNU Readline, סבבה, לכל העניין של האינפוט אאוטפוט, ואפשר לקסטם בעצם את הקובץ קונפיגורציה של הספרייה הזאת, שהוא נמצא ב-home.input.rc. עשיתי פה כל מיני דברים, אז למשל set editing mode vi, סבבה? אני רוצה לערוך בעצם את אני רוצה להשתמש בטרמינל כאילו v. show mode, אני רוצה לראות את המוד, אני רוצה לראות אם אני ב-command או insert. אני רוצה שהוא לא יהיה למשל case sensitive, שאם אני למשל, אני רוצה להגיד לו cd פיך, בסדר? ויש פה תיקייה שנקראת פיך.is באותיות קטנות, ואני אעשה פה טאב, הוא אוטומטית יודע זה, והוא גם עושה לי סייקל. עושה פה מלא טאבים, זה עובר. שזה by default, בש לא עובד ככה. נריץ רגע את הפקודה האחרונה שהתחילה ב-VI, עשינו את זה עם הסימן קריאה. כל מה שהראיתי לכם של ה-insert וה-command מגיע מפה. את כל אני APG, את כל השטות הזו, בסדר? לקח לי כמה ימים לעשות, סבבה? חקרתי בטירוף, הרבה זמן חופשי, חננה אחי, אין מה לעשות, ובעצם כתבתי על זה, אני הרגשתי שאין מספיק מידע ברשת על איך לעשות את הדברים האלה, בסטייק אוברפלואו אנשים ענו לאנשים אחרים ולא אמרו להם למה מה שהם כתבו עושה את מה שהם אומרים. ואני החלטתי לצאת למסע, קראתי דוקומנטציה משנות ה-60-70, גם על אקסטרם והכל, בסוף הצלחתי לגרום לזה להתנהג איך שאני רוצה. יש פוסט גם בבלוג שלי וגם במדיום של תיקל, למי שרוצה, אתם יכולים לקרוא את זה, זה פוסט קצת ארוך, מאוד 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 מעניין לדעתי על לא משוחדת. וזה לגבי רידליין, בש וקיטי. שאלות? בצ'אט הודעה. עשיתי לולקאט. הודעה בצ'אט. לולקאט? You forgot about לולקאט. למה, יש פה קיטן כזה? אין לי קאוסי. אולי יש לי קאוסי, אני לא יודע אם התקנתי. קאוסי? לא, אין לי קאוסי. לא התקן. אתה יודע מה יש לי? יש לי מדוע סי. לא ניכנס לזה. אני רוצה להיכנס. תחליף לגרפ? הגרפ המהיר? מה? ג'י גרפ? לא, זה נראה סילבר ניינים. אז לא, אני לא מכיר. זה לא טוב, כי אז אתה מתחבר לשרתים, אתה בא לעשות את האיזה... כן, זה נושא אחר, הוא מתחבר שרתים בלי עכבר. מה הבעיה להתחבר לשרתים בלי עכבר? טוב, האמת שאני לשאלתו של קריס, מה אני עושה כשאני מתחבר לשרת מרוחק, אני הולך לאיבוד. ה-workstation שלי משויף לרמה שאני מכיר כל פיפס קטן כמעט, וכשאני מתחבר לשרת שאין בו את הדברים האלה, ופתאום אני עושה כזה, אוקיי, escape, ואז HHH, ולא מבין למה זה כותב לי HHH, זה כאילו על השרת זה לא עובד במצב של vim, אוקיי? הכל זה vim ו-vim זה הכל. אם אני עושה RDP, אני לא. זו התשובה, אני לא עושה RDP. אבל אם כן, יש לי warpd, כאילו... מה? אחר כך, לא הצגתי את מדוע עדיין. טוב, בואו נלך חזרה לפה, ואני אראה לכם איך אני עובד עם ספוטיפיי. סבבה? אם אני אחפש עכשיו ספוטיפיי, הדבר היחיד שאנחנו נמצא זה את הקובץ הזה שנקרא spotifyd.service. סבבה? זה לא קשור, זה איזשהו דוט פייל של הלינוקס שלי, הוא סתם פה כי זה בריפוזיטורי של הדוט פיילס.
ואין לי פה את הקליינט של ספוטיפיי, סבבה? יש לי פה ספוטיפיי די, שזה איזשהו דמון, אוקיי? שמדבר עם ספוטיפיי, ובעצם אומר, היי, אני כאילו מחשב שמריץ ספוטיפיי, כאילו תנו לי לנגן דברים, סבבה? שלבו את זה עם פרויקט שנקרא ספוטיפיי TUI, שזה ספוטיפיי בטרמינל, סבבה? And you get חוויה מלאה בלי ספוטיפיי האופישל. אז תראו, אני הולך רגע להריץ פה איזשהו אליאס שלי שנקרא ספוט, בסדר? הולך פשוט לעשות ריסטארט לספוטיפיי די. אחד הדאונסיידס פה זה שאם אני מחליף איזשהו output device, אני מחליף רמקול או משהו כזה, נגיד מחבר רמקול בלוטוס, אז אני צריך לרסט את הספוטיפיי די, סבבה? ועכשיו אנחנו נלך פה לזה, עשיתי פה סלש, כמו שמחפשים בווים בסלש, אז גם פה אני נכנסתי לזה, ויש פה דוגו ויסדום, גלו, סבבה, זה איזשהו שיר שאני מאוד אוהב, להנמיך, אוקיי, פה, סבבה, אני לוחץ על ספייס, אני לא שומע שום דבר שאמרתם, בסדר? גיא, מה אמרת? כל ההרצאה באמת נבנתה לרגע הזה, אתם חושבים שאכפת לי לחלוק ידע? לא, אכפת לי לעבוד לכם את השירים שלי. עכשיו, מה? זה בעתיד. רגע, אתה מדלג על פרסומות? אין לי, אתה חייב ספוטיפיי פרימיום בשביל זה. כן. חיפשתי פרויקטים לליריקות באמת בטרמינל, מצאתי אחד של עובד, מאז אורן נושא עמידת ידיים שם מאחורה, מאז לא היה לי כזה דחוף. אגב, אם תסתכלו, יש ליריקות לשיר הזה, והכל זה... כן. אז בואו רגע נעשה פה קליר, סבבה. שימו לב שיש גם ממשק פקודות לספוטיפיי TUI, אז אני יכול לעשות פה SPT, PB או פלייבק, כאילו... זה יכול להיות... זה אותו דבר, PB זה אליאס לפלייבק, אז פלייבק מינוס טוגל. אז אני אומר לו, סבבה, תעשה עכשיו פליי. בסדר, טוגל עוד פעם, פאוז. אני אומר לו SPT, P, נגיד P זה פליי, name. נעשה נונו שוז, בסדר? שיר חדש של נונו, מינוס טראק, אני רוצה לנגן טראק מסוים. זה לא מצאתי שיר שלה, אז אנחנו פשוט נגן נונו מינוס ארטיסט. סבבה? Living the Dream. סבבה? נעשה פה רגע עוד פעם טוגל. ושימו לב לאחד הדברים המגניבים, אני יכול לעשות פה SPT, PB, אפשר לעשות רק PB, או מינוס סטטוס, אבל אני אעשה רק PB, אוקיי, אני יכול לראות שהשיר הזה הוא בפאוז, יכול לעשות SPT, פלייבק, מינוס share, טראק, אני יכול לקבל לינק לשיר הזה ולשתף אותו עם אנשים אחרים, סבבה? אז אני יכול ללכת לפה אפילו, בסדר, להיכנס לסקרול בק באפר, להסתכל כאילו על הטרמינל, יכול ללכת פה עד הסוף, ינק, נסתכל פה בקופי קיו, אנחנו יכולים לראות שהלינק הזה הוא וואטסאפ. עכשיו אני יכול לשלוח את זה גם בוואטסאפ מה-CLI, אם יישאר לנו זמן, כי אני יודע שאני קצת חורג, אני ארצה להראות לכם פרויקט מגניב שעבדתי עליו, בעצם איזשהו CLI שמאפשר לשלוט בוואטסאפ, מאחורי הקלעים זה עובד עם סלניום על וואטסאפ ווב, אם יהיה לנו זמן, אנשים ירצו להישאר, בכיף ובאהבה. בנוסף אני רוצה להגיד לכם שבמק יש כלי מגניב שנקרא PB Copy, שאני יכול לעשות אליו פייפ, ואז הוא בעצם יעתיק לי את זה כבר אוטומטית לפייסט בין, PB כאילו, לקופי קיו. אוקיי, אז אני יכול להגיד לו למשל, בוא נתחיל פה מההתחלה, אקו, אומייגאד, סבבה, ואני אעשה פה ל-PB Copy, כן, אנחנו יכולים לראות ש-אומייגאד הוא עתק, ואני יכול להגיד לכם מתי זה מאוד שימושי, יש לי איזושהי שורה שאני הרבה פעמים מריץ, אוקיי? אני רוצה לדעת מה הסיסמה לארגו CD. אוי, וואו,
סבבה? את השורה הזאת אני מריץ הרבה מאוד פעמים, אני מסתכל על הסיקרט של ה-initial password, באיזשהו, ב-namespace שנקרא Argo CD, זה לקוברנטיס, לוקח את הסיסמה, עושה דיקריפט של base 64 ו-PB copy. סבבה? אוקיי. שאלות? סבבה. יש פקודה בשם KSD, תשים מאזור יאמל או ג'ייסון, אוקיי. יש לו חפיפה עם פייש, KSD, ואז הוא כאילו עושה בייסיק פרפורמנס די אוטומטי. וואלה. מגניב, אז לא ידעתי, אני אחזור למי ששמע, יש פקודה שנקראת KSD, שעושה אוטומטית בייס 64 דיקריפט. מגניב, טוב חברים, אנחנו ממש לקראת הסוף. עוד משהו שמגניב שאני רוצה לדבר איתכם עליו. בואו נקפוץ לסוף, כי פשוט דילגתי על זה, לא יודע למה שמתי את זה בסוף, אבל VMAC זה משהו שהוא ייחודי למק, שאר הדברים שדיברתי עליהם, אפשר להתקין גם על לינוקס, סבבה? VMAC נותן לנו הינטים כמו של surfing keys, סבבה? אז אם אני אלך פה רגע למעלה עם GG, כמו ההינטים האלה, VMAC נותן לנו כאלה ברמת מערכת ההפעלה. אז אם למשל אני אפתח עכשיו את ה-Security and Privacy שלי נגיד, סבבה? זה, ואני ארצה ללחוץ על איזשהו משהו, אני יכול לעשות קיצור מקשים. במקרה שלי אני עשיתי שהקיצור מקשים הוא Alt, הוא Command Shift W, הוא נותן לי הינטים ברמת מערכת ההפעלה. אני רוצה ללחוץ פה על המנעול למשל, זה SW, סבבה? שמתי לה את אצבע. רוצה לסמן איזושהי אפליקציה, כרגע אין Location Services, אז בואו נלך נגיד לקמרה, סבבה? רוצה שלפרדי לא תהיה גישה לקמרה. טץ פועל, נגמר. זהו. אז VMAC זה מאוד מאוד מגניב, זה גם חינם, כל מה שאני אומר לכם פה הוא בחינם. נמשיך לדבר הבא. סקאצ'יבים מאפשר לנו לשלוט בשדות טקסט ברמת המק, ברמת מערכת ההפעלה, כאילו הם וים. במקרה שלא הבנתם אני אוהב וים. אז אני למשל אכתוב פה משהו, לא יודע למה זה לא עובד לי, אבל בואו רגע נעשה איזה ריסטארט. וים. לא יודע למה זה לא עובד, לפעמים לוקח איזה כמה דקות לעלות, אז כן, בואו נדלג ונמשיך אחר כך. מה? איזה איף? 1000, זה לא איף, 1000 זה איזשהו פייל אקספלורר לטרמינל, סבבה? פעם אפשר לעשות פה 1000, ואז לראות, סבבה, זה כל הקבצים שיש לי, יש לי פה גם פריוויו, אני יכול ללכת אחורה, סבבה, אני נגיד אלך ל-Oh My Posh, Themes, אני אלך לקובץ הזה, אני יכול לראות אותו. זה גם פה, גם פה אפשר לעשות קוסטומיזציה בעצם ל-Key Bindings ולכל מיני כאילו פונקציונליות מסוימת. אישית לא יצא לי לגעת בזה יותר מדי, אני לא מתעסק כל כך הרבה כאילו עם זה, כי אני פשוט, יש ממש כמה תגיות ספציפיות שאני עובר בהן, אני פשוט עובר עם זוקסייד, כאילו עם ה-CD אליאס שלי. אז זה 1000, זה מגניב. שאלות? אולי הסקאצ'יבים עלה באמת? מגניב, אוקיי, סקאצ'יבים עלה, אז אני כתבתי פה איזשהו משהו, סבבה, ואתם יכולים לראות, עשיתי אסקייפ, ועכשיו אני בקומנד מוד, סבבה, בתוך השורה פה, אני יכול למשל לעשות D גדולה, זה מוחק עד סוף השורה, אני יכול לעשות A גדולה, זה אומר append בסוף השורה, תוסיף בסוף השורה, סבבה, זה תקפוץ לסוף השורה ותכנס למצב insert. אני רוצה להפוך משהו ל-upper case או lower case, shift וטילדה. סבבה? רוצה ללכת אחורה, B, רוצה ללכת קדימה, או E לסוף, או W למילה הבאה. מה? לא, אין פה שור, כאילו, לא, אם יש טקסט פילד שתומך בכמה שורות, אז תוכל לעשות בו את זה, אבל. כן, אז זה מגניב, הסקאצ'יבים אני לא משתמש בו יותר מדי, כי אני לא הרבה בטקסט פילד של מק עצמם. כן, אני בווים, עצמו. Like God intended. Copy Q.
זה הקליפבורד מנג'ר שיש לי, הוא בעצם שומר את ההיסטוריה של הדברים שהעתקתי, אני אישית עשיתי שעם אופשן ו-V אני אתחיל אותו, סבבה? אנחנו יכולים לעשות פה search, למשל אני יכול לחפש פה פיך, אנחנו יכולים לראות שיש לי פה, כן, Rapify Workflow, זה כל מה שהעתקתי בעצם, המרקדאון שעשיתי בפריוויו, יש לו מקרואים, יש לו מלא דברים משוגעים, ספציפית בכלי הזה לא עשיתי יותר מדי, לא שיניתי פה יותר מדי, אבל אפשר לעשות דברים מטורפים. לא, אתה יכול לעשות כאילו כל מיני קיצורים, כל מיני מקרואים, כל מיני דברים פסיכיים, אישית לא יצא לי, הפונקציונליות הזאת סבבה לי, וזהו, זה קופי קיו, יש גם משהו שנקרא קליפי, סבבה, זה גם מנהל למק, הוא גם חמוד, כאילו הראש צוות שלי משתמש בו, כן, מירון גופר, זה הראש צוות שלי. טוב, אנחנו ממש לקראת הסוף. חברים, יאביי זה אחד הדברים הכי מגניבים, ההתקנה שלו מאוד מאוד מסובכת, דורשת גם מספר ריסטארטים, בעצם יאביי זה איזשהו טיילינג ווינדו מנג'ר למק OS, אז מי שמכיר פה למשל i3, מכירים מה זה טיילינג ווינדו מנג'ר, הוא בעצם מנהל את החלונות שלנו ודואג לזה שבאופן אוטומטי הוא מסדר אותם בצורה מסוימת, אוקיי? אז שמתם לב שאני פותח חלון ופתאום אוטומטית המסך שלי נהיה חצי, כאילו חצי פה וחצי פה, זה יאביי עושה את זה, אוקיי? אם היה לכם מק ועבדתם על מק, תשימו לב שאתם פותחים משהו צף איפשהו על המסך, לא אוהב את זה. זה קצת בלתי אפשרי לעבוד ככה כשעובדים רק עם המקלדת. ולכן בעצם הורדתי את יאביי, אז אני למשל, אתם יכולים לראות שיש לי פה סך הכל 3 דסקטופים, 3 workspaces, דסקטופ 1, 2 ו-3. אני יכול לעשות פה למשל, עשיתי שקאפסלוק ו-N מריצים את הפקודה של יאביי שיוצרת workspace חדש. יכולים לראות שעכשיו יש לי דסקטופ 4, סבבה? אני יכול לעבור אליו, אני רוצה למשל להעביר את המצגת ימינה, אוקיי, ל-workspace הבא, אז אני אעשה פה למשל קאפסלוק W, זה מה שאמרתי, מעביר את הפוקוס בין הווינדוס, בין החלונות, ולמשל קאפסלוק ו-O אמרתי, מעביר ל-workspace הבא, ואם אני אעבור עליו, אתם תראו שאוטומטית הוא כבר הגדיל אותו למסך מלא. אז יאביי מאוד מאוד מעניין, גם אותו יש לו קובץ קונפיגורציה, אפשר לעשות כל מיני זה, ראיתם שגם ב-K-Monad אני כתבתי כל מיני מקרואים שהם בעצם מריצים פקודות של יאביי מאחורי הקלעים. אנחנו יכולים למשל לראות שאני יכול לעשות פה למשל יאביי מינוס M, ספייס מינוס מינוס פוקוס, לא סליחה, מינוס פוקוס, next. סבבה, זה עבר ל-workspace הבא. כן, עוד שאלות? כן, אז בגדול יאביי זה הדבר האחרון. אתם רוצים שאני אראה לכם איך אפשר להתקין, טוב, לא צריך. רציתי להראות, כאילו להדגים לכם את הדרג אנד דרופ על איך מתקינים כאילו במק, אבל נראה לי תמיד צריך להשאיר טעם של עוד. שאלות? חברים, כמה חרגתי? אמרת שיש לי את כל הזמן שבעולם, אני... כן. 5 years later. טוב. אם אני מגיע ללקוח והוא אומר, אתה משתמש עכשיו בווינדוס, אני אומר לתיקל, קחו אותי מפה. ואני דואג שזה יהיה מקום עם חלון מאוד גבוה שאני אוכל לקפוץ. כן, פעם הייתי מייקרוסופט עד לפני חצי שנה, ומאז שעברתי למק זה באמת... אני על הפנים. טוב, דבר אחרון, תגידו לי אם אתם רוצים לראות את זה, כי קיבלתי פה כמה בקשות מהקהל. אם אתם רוצים לראות את הפרויקט שאני עובד עליו עכשיו, שזה בעצם, זה בשלבי ממש ממש אלפא, בסדר? חלק מהדברים לא יעבדו, אבל זה איזשהו CLI שמאפשר לנו להתממשק עם הוואטסאפ דרך ה-CLI. אני רואה שכתבו לנו הודעה בצ'אט פה רגע. תודה. בכיף, איתי. טוב,
You forgot about lolcat. זה דן כתב. הסלווייזרים מככבים. טוב, זה כן, זה לא... טוב. נעשה את זה אחרי הארוחה. כן, אז בואו נעשה אפי האוור. מישהו רוצה להישאר כאילו בשיחה תישארו, אנחנו יוצאים לאיזשהו אפי האוור. אז סיימנו להיום. להתראות.